נבחרת הנוער של ישראל פותחת את אליפות אירופה עם ניצחון תשעים שמונים ושש על לטביה בטמפרה שבפינלנד, אני משה אליקמן מאתר ספורט סאבי ואני אנתח את הניצחון של הנבחרת ואת כל המצטיינים ואת המשך הטורניר של הנבחרת באליפות אירופה ורגע לפני שאעשה את זה אני מבקש מכם להירשם לערוץ כי רוב האנשים שצופים בסרטונים עוד לא נרשמו לערוץ אז זה הזמן מוזמנים גם לתת לייק להגיב ובואו נתחיל אז קודם כל עצם זה שנבחרת הנוער ניצחה זה בהחלט חשוב לפתוח את הטורניר ברגל ימין אבל זה לא הלך קל הנבחרת של שרון אברהמי התקשתה בהתחלה אבל בהמשך בעיקר במחצית השנייה השליטה כבר הייתה שלה והיה ברור שהיא תעשה את העבודה ותנצח ובואו נדבר על מצטיין המשחק בפער גדול השחקן הכי טוב על הפרקט היה ללא ספק בן שרף הקפטן המשותף של הנבחרת יחד עם עומר מאייר סיפק תצוגת ענק אופיינית ברמות האלה עם שלושים נקודות בשמונה אסיסטים בן שרף פשוט עשה הכל הוא פתח עם סל מחצי מרחק, אחרי זה התקשה ברבע הראשון עם הנבחרת, אבל ברבע השני סיפק סל אחרי חטיפה והטבעה, ובהמשך המשיך לקלוע בצורה מצוינת מחצי מרחק, ובסוף גם קינח עם שלשות, ובאמת יכולת מסירה אדירה, הגנה מצוינת, בן שרף עשה הכל מהכל. ולא סתם אנחנו רואים אותו אולי כישראלי הבא בליגה הטובה בעולם, השטג בן NBA, שורף את אליפות אירופה לנוער עכשיו, אפשר להגיד, וזה באמת מדהים מה שבן צעף עושה, הגודל שלו והיכולת לחדור בכל הזדמנות ברמה הזאת, זה באמת כלי נשק שיש לנבחרת, ולא סתם הוא שיחק מעל 34 דקות. כי שחקן כזה פשוט יכול להיות פעיל בכל רגע, הוא גם רשם אסיסטים להטבעות של ג'ול קרם, וזה כל כך כיף לראות את בן צרף מוביל את הנבחרת הזאת, הרכש החדש של אולמה גרמנית, ומי שהיה תגלית העונה בליגת העל במדי עירוני קריית עטה, באמת הכישרון אולי הכי גדול שיש לכדורסל הישראלי להציע מאז דני עבדיה. ואני לא יכול לחכות לראות איך התפתח המשך הטורניר שלו, הוא גם צפוי להיות המצטיין של היום הראשון באליפות, ומי יודע, כרגע הוא, אני מניח, מלך הסלים. ואנחנו יודעים שהוא יודע להגיע לטייטל הזה, הוא היה מלך הסלים של אליפות אירופה לקדטים לפני שנתיים. לפני שנה הוא נפצע ולא היה חלק מהסגל של נבחרת הנוער, אז עכשיו זו באמת סגירת מעגל עבורו. ובואו נעבור לשחקנים האחרים, כי זה לא רק בן שרף הענק, ובאמת שנגמרו המילים, כי זה גם כמובן חברו הטוב וגם הקפטן המשותף. עומר מאייר ממכבי תל אביב, שגם פתח פחות טוב והחטיא הרבה, אבל ככה הוא השתחרר עם שלושת מומנטום ברבע השני, ובעיקר עם סל מחצי מרחק בסיום המחצית הראשונה, ברבע השלישי הוא כבר היה זה שהעביר את היתרון לנבחרת פעם אחר פעם, והוא גם לקח הרבה ריבאונדים בדרך לדאבל דאבל, 12 נקודות, עשרה ריבאונדים, פשוט תענוג. גם עומר מאייר בואו ככה נמשיך לעבור עמדה עמדה ונגיע גם למצטיינים האחרים בהמשך אז בעמדת הסמול פורד, אביב הנקין שאני מודה כנראה הייתה לי הערכת חסר בנוגע לכמה הוא ישחק באליפות לפני הטורניר כמובן אני מדבר על הערכה בסרטון היוטיוב שפורסם כאן בערוץ ואביב הנקין היה נהדר עשה את שלו בשני צידי הפרקט כמה סלים הגנה טובה ריבאונדים אחלה ובואו נעבור לעמדת הפאוורפורד, דניאל גריידי היה פחות טוב, נראה קצת מאוסס גם כשהוא יכל לזרוק, אבל זה משחק אחד ואנחנו נדע יותר טוב אה, לשפוט בהמשך. בעמדת הסנטר כאמור ג'ול קרם, הטבעות, כן הייתה לו החטאה של הטבעה פנויה ככה וגם החטאות מהקו, אבל זה בסדר גמור, גבוה עם הרבה פוטנציאל. זה הרגיש שהוא לא שיחק הרבה, באמת הוא שיחק רק uh, אני חושב 13 דקות, אבל uh, תרם 6 נקודות עם 3 מ-4 ל-2. בואו נמשיך לספסל, והיו פה שחקנים פשוט נהדרים שעלו מהספסל, ירון גולדמן, אז על הנייר 7 נקודות לא נשמע כמו הרבה, אבל הוא סחט עבירות. בדרך לקו, הביא כוח אש התקפי מהספסל, וזה היה מאוד חשוב לנבחרת. קלה גם שלשה חשובה ברבע השני, ושימו לב לזה, שישה אסיסטים ללא שום עיבוד. באמת משחק נהדר של ירון גולדמן. רני בלאגה, אני מאוד אוהב את מה שהוא מביא לפרקט. מהרגע שהוא נכנס, הגנה פשוט מצוינת, משחק הקרבה אדיר בהגנה, בין השאר עם שלוש חטיפות. והוא גם קינח עם שלשה בסוף. בסיום הרבע הראשון הייתה לו חדירה מושלמת וגם היא הייתה מאוד חשובה כי הנבחרת התקשתה עד אותו רגע וזאת הייתה סוג של נקודת מפנה. אריאל סלע, חברו לעמק חפר אפשר להגיד, לא קלה, אבל מסר בצורה באמת מרשימה, עשה עבודה הגנתית מצוינת בעצמו. לצערו הוא נפצע ברבע השלישי, ובואו נראה מה יהיה איתו בהמשך. תמיר גולד מבחינתי אולי... ההפתעה של המשחק הזה או אחת ההפתעות הגדולות כי תמיר גולד במקור לא זומן לסגל הסופי הוא נופה מהסגל הרחב ובסוף הוא כן הגיע לסגל הסופי במקומו של רועי שרון ותמיר גולד שהוא שחקן מאוד אנדריטד בעיניי אז נתן משחק אדיר בעיקר במחצית הראשונה פשוט נכנס ושינה את המשחק של הנבחרת עם סלים מחצי מרחק 11 נקודות בסך הכל וזה שחקן שהיה מצוין במשחק האליפות של קבוצת הנוער של מכבי תל אביב וגם בעבר הוא הראה ניצוצות בנבחרת הקדטים אז בעיניי שחקן מאוד underrated ועצם השיתוף שלו והדקות הטובות אפשר להגיד אולי גרם לזה שלא ראינו בכלל את גבריאל ארטמנקו על הפרקט, שזאת הייתה הפתעה בעיניי, אבל שרון אברמי המאמן מדגיש את זה שיש עוד משחקים, ובינתיים הוא שיחק עם שני גבוהים, ובאותה מידה ארטמנקו יכול לשחק בהמשך, אז בואו נראה מה יהיה איתו. מירון כץ שיחק כמה דקות, תרם שלושה ו... זה באמת נהדר שלנבחרת היו כל כך הרבה שחקנים שתרמו בואו נדבר על אורן סער הוא לא שיחק בכלל עד הרבע הרביעי מגיע הרבע הרביעי אברהמי שולף אותו והוא צולף לא פחות משלוש שלשות שככה מובילות את הבריחה של הנבחרת ובאמת עשה עבודה מצוינת אורן סער הכתיס זריקות עונשין שיכלו לסגור עניין אבל בסוף הנבחרת ניצחה בכל מקרה, זה כן משהו שצריך לשים לב אליו זריקות העונשין, כי לצד הכלייה הטובה מבחוץ לנבחרת יש בעיה קשה בזריקות העונשין, לפחות במשחק הזה, וזה משהו שמסורתית לצערנו אנחנו רואים בנבחרות ישראל זריקות עונשין פחות מדויקות. גם כאן ראינו את הסייז הלטבי ככה מצליח לקחת הרבה ריבאונדים. בהתקפה והנבחרת תצטרך לדעת להתמודד טוב יותר עם הגודל הזה בהמשך כי המשחק הזה בשורה התחתונה לא היה מרשים מדי אבל בסוף הוצגה הושגה התוצאה הטובה והנבחרת הראתה אופי והגנה נהדרת למרות שהיא ספגה 86 נקודות היא באמת קיבלה הגנה מצוינת מכמה שחקנים ובואו נראה מה יהיה בהמשך עכשיו מחכה נבחרת איטליה, כרגע ישראל ממוקמת במקום השני, סרביה במקום הראשון, סרביה ניצחה את איטליה, ואחרי המשחק מול איטליה יש מפגש עם סרביה, ואנחנו נהיה פה כדי uh, לנתח את הכל ואת הנבחרת הבאמת אדירה הזאת בהובלת בן שרף. אפשר להגיע רחוק, צריך להיראות יותר טוב, אבל וי ראשון כבר אפשר לסמן. על נבחרת הנוער של ישראל. אז פעם נוספת, תודה רבה לכולם שהגעתם עד כאן. אני משה אליקמן מאתר ספורטס רבי, מוזמנים להירשם לערוץ, לתת לייק, להגיב את דעתכם על הנבחרת, על בן שרף, ועוד ועוד, ונתראה בקרוב.